ערב. הנואם הבא הוא אחד החביבים עליי, הוא אחד האנשים הכי שנונים, הכי מצחיקים, איש תקשורת, שאני ככה מרגישה באינטואיציה שלי שלאחרונה הוא הצטרף אל המעגל שלנו הרבה הרבה יותר. קבלו את תותח העל וכוכב הרוק, מר נועם פתחי! כן, לאחרונה הצטרפתי, זה היה מדויק. ערב טוב, סיציליה. אני רוצה לספר לכם שקודם כל אני לא רגיל לבמה הזאת, אני רגיל מטר על מטר בתוך אולפן רדיו או כזה עם המחשב, לכתוב קצת. זה... הייתי בהפגנה הראשונה והיה פה, כאילו הייתה הפגנה של מרץ. עכשיו זה פשוט לא יאמן מה שקורה פה עם אוטובוסים שמגיעים מנהריה ומהדרום, אומרים לי חכה לאוטובוסים, זה פשוט לא יאומן. ביום שבת סימסתי למארגן ההפגנה, מתי ההפגנה? אז הוא אומר לי, מה פתאום זה נדחה ליום שלישי? איזה מזל שההפגנה נדחתה להיום. מה קיבלנו בשלושה ימים? תצוגת תכלית של תקשורת ופרקליטות, של חבורת משוגעים. מקודם היה השיר, רק אחד יכול מול כל השמאל. רק אחד יכול מול כל השמאל. וזה מה שמטריף להם את השכל, שהוא לא יורד מהבמה. ביום שבת, מוצא שבת, ראינו מה נוני ידיעות אחרונות עושים פה לפוליטיקה בישראל. חוץ מלבן אדם אחד, חוץ מלבן אדם אחד שהסתכל לו בפנים ואמר לו, אם אתה תקרא אותי ואת הליכוד, אני אדלחם לך בכל מה שיש בי. הם קראו לזה שוחד, אנחנו קוראים לזה אריה שמשלם מחירים. אנחנו מכירים את התחקירים שפורסמו אחרי שהדיל לא יצא לפועל ושנוני כעס, מכירים את התחקירים על שרה והכל מרוח ועם הכותרות, מה שמעצב פה את דעת הקהל כבר עשרות שנים עד שבא נתניהו. אחרי זה, תודה. אחרי זה, לגמרי. זה נורא מחמיא לי, אני חושב שאתם צועקים את זה לי. אני לא אירה ואני אמשיך בדרך הזאת. מה שהיה מול נוני מוזס זה היה באמת בית ספר, ראינו כל התמלילים, ראינו אחרי זה גם את חיים רמון משתולל, אומר מה זאת אומרת, זה שוחד, סיכור חיוב, על מה אתם מדברים? על זה אתם תפילו כזה ראש ממשלה? מה זה, סתיו שפיר? הם התחילו עם ארבע פרשות כדי שיהיה מסה, 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, ארבע פרשות, נמספר אותם, של הציבור שלא רוצה כל היום לאכול את הפוליטיקה ואת החרה בראש, יהיה לו כמויות שהוא לא יבין מה קורה, הוא יגיד בוא נע, זה מושחת, בטוח יש שם משהו. וזה מה שקרה, זה מה שקרה, אנחנו התעוררנו קצת מאוחר מדי. ההפגנה הראשונה, אני זוכר את הטקסטים, היה ניסיון ההפיכה שמנסים לעשות פה, ניסיון ההפיכה. חברים, זה כבר קורה. אם בנימין פאקינג נתניהו יושב עם בני גנץ על רוטציה, אז זה קרה כבר, הם הצליחו. הם הצליחו, הוא יושב עם בני גנץ, בן אדם שלא היה דקה בפוליטיקה, לרוטציה. זאת הפיכה שלטונית. במלוא מובן המילה, אין איך לצייר את זה אחרת. בני גנץ ויאיר לפיד, אי אפשר לעשות את זה בלי ארבעה תיקים מומצאים וממונפים שכולם הם שוחד. בינתיים פרשת הצוללות, אנחנו זוכרים את הסרטים של כחול לבן עם הצוללות, הוא מכר למצרים בשביל 16 מיליון שקל להכניס לכיס, לא מתביישים. הפרשה הזאת צללה לה כמו כל הצוללות, אבל הציבור, מה לעשות, הוא כבר מבין שיש לו ראש ממשלה מושחת, אז הוא אומר, אוקיי, אז יש עוד שלוש אחרות. שלוש האחרות, כולם היו על שוחד. אצל מנדלבליט בדלת זה כבר
הוא אמר, חברים, מה השוחד פה? ועכשיו הכל גם קורס לאט לאט. אני כולי תקווה שהכל יקרוס, אבל אנחנו כולנו יודעים שגם לאנשים, בני אדם, יש מגבלות, וגם מנדלבליט צריך להגיע לאנשהו. אז ביום ראשון, אז ביום שבת ראינו את, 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 את בנימין נתניהו נלחם בנוני מוזס ובתקשורת, ותקשורת שמאל של עשרות שנים לא היה פה שום דבר ימני. עד שישראל היום קם לא היה פרשן ימני אחד בטלוויזיה. מי הכיר פרשן ימני? הם משוגעים. כל העם ימני, אין פרשן ימני אחד בערוצים שלהם. אז בנימין נתניהו אמר, אני אסדר את זה, אני אתקן את זה. אז הם אמרו, אוקיי, ככה אנחנו נתפור אותך. לאט לאט. בסרט של נטפליקס על אלי כהן בסוריה רואים איך עושים הפיכה שלטונית בלילה. באים, נכנסים עם טנקים, שובים את ראש הממשלה, משתלטים על התקשורת ומבצעים את זה ב-24 שעות. פה זה נראה קצת אחרת. אז ביום ראשון ראינו איך נלחמים בתקשורת כמו אריות, כדי שתהיה פה תקשורת קצת יותר מאוזנת. אפילו בתמלולים שומעים שנתניהו אומר, אל תדאג לי, אני רוצה, תוריד את רמת העוינות מ9.5 ל7.5. זה ראש ממשלה במדינה הכי מסובכת בעולם, יושב ומדבר עם מול של עיתון, את רמת העוינות. מה עם רמת האיזון? מה עם לבוא קצת מאוזנים? אחרי תצוגת התכלית של התקשורת, ראינו את תצוגת התכלית של הפרקליטות בשלושה ימים האחרונים, שזה באמת בית ספר. פאקינג אוטוגלידה מזמר מתחת לבית של מומו פילבר. אף אחד לא זכר את זה בכלל. איזה שטות של 5 דקות בצהריים. וכל סביבת ראש הממשלה לוקחים לה את הטלפון ונוברים לה בטלפון. עכשיו גם יש עליהם, אסור להם לדבר איתו, מרחיקים אותו. מה זה, חברים, מה זה אם לא? זה לא ניסיון הפיכה שלטונית, זאת הפיכה שלטונית בעיצומה. זה מה שקורה כרגע. מקווה מאוד שאפשר לעצור את זה. אתם צריכים להיות גאות, מאוד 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 גאים בעצמכם, מאוד גאים בעצמכם, שהדבר הזה גדל פי 10 מההפגנה הראשונה. וכל הכבוד לכם, יש פה אנשים, אני רוצה, לסיום, אני, רוב החברים שלי שמאלנים מהטלוויזיה, מהפרסום, כל היום הם משגעים אותי בזה, צחקו גם על האירוע הזה, אמרו לי, מה זה? גלית דיסטל וזמרים שבאים לשיר, ורונית הביביסטית, צוחקים על כולם. כל אחד שנמצא פה, אנשים שאתה לא יכול להתחיל להתמודד עם החוכמה ועם העומק שלהם, איך הם צללו לתיקים. אלי ציפורי, כפיים, אלי ציפורי. גלית. טל אור, טל אור, תעקבו אחריו בפייסבוק, זה אנשים שמגינים פה בלי שום, רק כדי למצוא את האמת. וזמרי גם הגיע, תעשו לו כפיים. יאללה חברים, שיהיה לכם ערב טוב, וניפגש בהמשך, ושיהיה בהצלחה, וכל הכבוד לכם, ביי. נכון, רק אחד יכול, מול כל השמאל.